אני לא מפסיקה לבכות. זה קשה. אלה השעות האחרונות שלה בבית. מחר יעל ובני משפחתה יפונו מכאן, וביתם בשכונת נתיב האבות שבגוש עציון יארס. עושים לך פה משהו? כאילו זה מין חלום שהולך. כל אחד חולם לבית, מעצב, נגמר. אבל יהיה עוד פעם. יהיה שוב. לאחר מאבק ממושך, מחר 15 משפחות יפונו מביתם על פי הוראת בגץ, ולמרות שאין דורש לקרקע, בחלק מהבתים שיהרסו מדובר בחריגת בנייה של מטר אחד בלבד. אנחנו בעצם הולכים עכשיו לחדר של צליל, הבת שלי בת 5, זה בעצם חדר המריבה, החדר הבעייתי. אם לא הייתי בונה את החתיכה הזאתי, הקטנה הזאתי, רגע, בעצם מפה לפה, זה החתיכה הבעייתית. את שואלת אותי אם זה יש פה צדק? לא, אין פה צדק, אין פה גם היגיון. תושבי השכונה נערכים למחר. על הבתים כבר תלויים שלטי המחאה, בהמשך התלו גם את הדגלים, בשטח מסתובבים אנשי משרד הביטחון, מתכננים את הפינוי. אני מרחמת עליהם. להיות ממחריב בארץ ישראל זה לא בדיוק זכות. אני פתוחה שכל בן אדם שמחליט להרוס בית פה בארץ, זה יהיה חוויה לא פשוטה בשבילו. אני כועסת, אני פגועה, אני רוצה להילחם. ומבחינתי, כמו שאני נלחמת על כל דבר, אני רוצה להשיג משהו, אני נלחמת בשבילו. אז גם פה, אני אלחם בשביל זה. אני אלחם בשביל להישאר. כשנתיים הם נאבקו על הסדרת השכונה. היום הם מרגישים מופקרים, מעבירים ביקורת על הממשלה, שלדבריהם לא פעלה מספיק. אני מוכזבת, אני חושבת שהממשלה יכלה לעשות יותר. היה להם פתרונות. מבחינתם הפתרון היה לשים אותנו באתר קרוונים, אני רואה אותו פה ממול. אני מרשה כמו איזה בית קברות, אני חלקה מספר 5. הם יכולו לעשות יותר. הטענות שלנו הם לא נגד החיילים או המשטרה שיבואו לפנות אותנו. הטענות שלנו נגד בגץ, נגד אוזלת היד של מדינת ישראל שלא הצליחה להסדיר את זה. מחר בשעה הזו כבר לא יהיו משפחות בשכונת נתיב האבות. התושבים כועסים ומתוסכלים, כעת הם מקווים שהממשלה תסדיר את השכונה בעתיד כדי שיוכלו לבנות את ביתם מחדש.